קח שמעון, אתה תהיה אחראי על הצילום. לא, אל תעשה. לא, אל תן לי לצלם, תן לי לעזור לכם. אני אעזור לו, אל תדאג. לעזור, תן לו, הוא יתפוס אותו עכשיו, אין לו כוח עכשיו. יאללה, אבילי. הכנסתם הכל? הכל, תביא פה הכל דם. תהיה הרבה לדבר. בוא אליי. רני, חסי, הוא לא יכול להזיז את הדרך. אוטו וסל סמורובסקי 4-3. אחי, זה יותר גדול. כן. פיצוי, זה פיצוי. כן. פתח את הריילינג הזה. מה זה? זה? כן. הנה פה צריך להיות. שמעון פה למטה. לא, אני מעלה אותו פה. שמעון. בסדר, אל תדאג. יאללה! יותר גדול? הנה, קח חיים. איפה הגנש? תביא את הגנש. הנה, הבאתי אותו, הכנתי הכל מוכן. נו שמעון. יאללה, איזה חתיכה. טונה. הנה הדלק! יואו! הנה הדלק! לאט. וואי, יותר גדול. כפרה עליך. בוא הנה. בוא לאבא, בוא. בוא יפה שלי, בוא. בוא לאבא, בוא. לא, טונה. לא, איזה יפה. חבר'ה, זוזו הצידה, אני מעלה אותו לסירה. בסדר, תעלה אותו לסירה, בסדר. רגע. שמעון, תצלם כל הזמן. אני מצלם כל הזמן. תעצור את הסירה. שים בנטל. תחזיק את זוהר אתה, תחזיק את זוהר. לאט. רגע. בזי. איפה השם? רגע. לאט. בדיוק. תעלה אותו למעלה. תעלה אותו למעלה, תוך בן זונה הזה. זהו. בוא לפה. תן לי מכה על הראש. עם החניקה, לא עם הזונה. עם החניקה. איזה תומית. הנה דלק. זהו, תפוס. עכשיו זו במים. תפוס. רגע, בוא תשחרר לו את הכרס, לא? תסתו עם הכרס למים, מה זה משנה? לא, קח את לא עם הכרס, צריכים עוד דג. אנחנו נביא עוד דג, אני אומר לך אנחנו נביא עוד דג. אנחנו נתפוס איזה 15 כאלה. תן לי איתך, תעבוד. תאר על האצבעות שלך מהכרס השני. הוא לא קץ. לא, הכרס השני. תקשיב, עזוב. רגע, לא, זוהר! למה? רגע, הוא יודע, עזוב, הוא יודע. למה זוהר? עזבו אותו, עזוב, אני מחזיק. אני לא יודע לשחק חוט. אני לא יודע לשחק חוט בזה. יאללה. תן לי לו. קח, שטוף את הסירה. זוהר, אבל למה לא? שנייה, סבלנות, חבר'ה. את הכרס היית אל תדאג. הוא יתעייף. תן לו למות. תביא, נקשוח את החוט המרמיים. שלם, בבא. הוא עלה. אני... בלום סקיפר!